אולם בגין באילת הוא האכסניה למפגש הזה, המשחק החמישי בסדרת רבע גמר הפלייאוף בליגת ווינרסל. כרטיס שלישי פתוח לפיינל פור. קדיר עולה גבוה כדי להפריע לו, הנרי מאבד את הכדור וקמרון לונג יגמור את זה בדנק. ראשון לציון הראשונה לעלות על הלוח. זה יעשה טוב לראשון לציון. הנרי, קולמן, קלעי מצוין מהטווחים האלה, והנה הוא מדייק, ראינו אותו פה בחימום, התרשמנו שוב מהזריקה הכל כך נקייה שלו. ברנדווין הולך לדוסון. יופי של פעולה של דוסון. את הפיזיות שלו, תראה, בקנר עם בהטבעה, איזה מספר? שנייה שלו. זריקה פנויה, בקנר קבל דנק נוסף. אופסייד. מזל שאין אופסייד. הנרי עושה פה פשוט מהלך גדול וגם נקודות. אז העניין הזה שהוריד אותו לספסל עזר, אתה רואה, חוזר, קצת סידר לו את העניינים. רישארד. בינתיים לא ראינו ממנו יותר מדי. בן שמעון, נותנים לו את השטח. רישארד מרחוק. שוויון. טיים אאוט. נאור שרון. נותנים לו. לוקח. פסק זמן שמבקש ברנר בלונג. בסוף ייגמר פה סלבט. רישארד. הוא ברור. למה לא? שיש לך הזדמנות. תומאס. הסתבך שם לתוך היער, מאבד את זה. עכשיו 2 מול 2. אפיק ניסים. כל הדרך. שם את הנקודות לראשון. ניסים. דניאלס פנוי. דניאלס יורה. ריבאונד התקפה נוסף שם. רביעית של תומאס. ותומאס עכשיו עם בקנר שם בדיבור צפוף וגם מכות. בקנר יורחק לדעתי. בקנר עכשיו מגזים. וגם תומאס. וזה הופך להיות מכוער מאוד על הפרקט. האווירה הייתה כאן מהפתיחה מאוד פיזית, אבל בקנר להערכתי גמר כאן את הסיפור. הרחקה כפולה. זה היה באוויר מהפתיחה גור. אני חושב שזה... וחבל. החלטה נכונה של שלושת השופטים. אני בנטייה שתומאס היה צריך לקבל טיפה יותר מידת רחמים. אתה רואה את התגובה עליו. ברנדווין מנסה למצוא את הכדור שם לכיוונו של זלמנסון. לונג עם שלשה. אפיק ניסים. לונג זה שומר גבוה וקשה לו להסתדר איתו, אבל הוא כל כך מהיר גם בגילו. עוד לא. רישארד יודע את זה ויודע מה טוב בשבילו. גם הרוויח כדור וגם שלשה גדולה. רישארד יש לו את המבט הפנוי והוא תופר את השלשה. אפיק ניסים לוקח שלשה משוגעת, זה נכנס! אפיק ניסים. קולמן למילבורן עד הטבעת. מילבורן סל בעבירה. אילת עדיין כאן. 73-66. אילת חייבת נקודות עכשיו. יש לה את דניאלס, לא מהסס לזריקה הזאת וזה נכנס לו. וואו. דניאלס לוקח עוד שלשה. כאן זה נכנס. 8 נקודות שהאיש הזה תופר כאן בתוך דקה. ייקח את הזריקה. דניאלס כמעט עושה שם צעדים. מילבורן מסדר את הרגליים. מילבורן מדייק. 80-77. לא נגמר שום דבר. מוכרח להחליט מהר מה הוא עושה. יורה מרחוק. לא נכנס. והכדור נשאר של מכבי ראשון לציון. זהו זה. אלופת המדינה עולה לפיינל פור. מכבי ראשון לציון מדהימה את אילת כאן במגרשה ומנצחת אותה 3-2 ברבע הגמר. יש לנו גור שלף, אלופה גאה.